ברוך השם מצוין. חבר שלי שאל אותי, יש קושי שמתעורר מקריאת דברי חז"ל ודרשותיהם על פסוקים ונושאים שיש בהם עוצמות חומריות, להפוך את זה לגיבורים של חרדים. עתניאל בן קנז נהיה פלפלן למדן עצום, בניה ובן יהוידע כנ"ל, על פי רש"י שיר השירים. זה נכון שבתנ"ך עצמו לא כתוב שעתניאל בן קנז היה תלמיד חכם ענק, וכן בניה ובן יהוידע. זו שאלה טובה. עוד כמה דברים לא כתובים. לא כתוב איך עושים ציצית, ואיך עושים תפילין, ואיך שוחטים, ומה אסור בשבת. משה רבנו, קיבל, תורה שבכתב, ותורה שבעל פה. והוא הדין, מי שכתב את התנ"ך, את תנ"ך, גדולי עולם שכתבו, הם לא תמיד רשמו הכל. היו להם שיקולים מה לרשום ומה לא, אבל הייתה גם תורה שבעל פה. בלי תורה שבעל פה אי אפשר להבין כלום. שמונה, גבורה נפשית ופיזית. ליתר דיוק, שואלים הרבה פעמים, מה זה הפשט? צריך להסביר לפי הפשט. נכון מאוד. לפי הפשט. אומנם יש פשט, רש, חמש סוד, אבל מה זה הפשט? הפשט זה כוונת הכותב. אבל איך אני יכול לדעת מה כוונת הכותב? אני לא מכיר אותו. אם היית מכיר אותו, היית מיד מבין למה הוא מתכוון. אבל אתה לא מכיר אותו. לכן, אתה זקוק בתורה שבעל פה, שנמסרה מרב לתלמיד כדי להסביר מה הכוונה. דוגמה, פעם, היה כתוב, מישהו הראה לי כתוב בעיתון כותרת, חבר כנסת איים ברצח. בואי נבואי, קראתי. הייתה ישיבה סוערת של המפלגה. קם חבר כנסת פלוני ואמר, אם זה ממשיך ככה בסוף אני ארוג פה מישהו. אם כן, הוא איים ברצח. שטויות. זה סתם איזה ביטוי, מה אתה עושה עניינים מזה? אולי לא. נכון, צריך לדעת מי אומר את זה. יכול להיות אדם.
שבאמת אומר שהוא יהרוג, והוא הורג. זה יכול להיות. צריך לעמוד על המשמר. צריך לדעת מי אומר את זה, כדי לדעת מה הכוונה שלו. תלמידי רבינו הרב צבי אמר, יהיה פה מלחמת אזרחים, משהו כזה, על יהודה ושומרון. הוא באמת התכוון לזה. אנחנו יודעים שלא. הוא אמר לנו לקחת נשק, הוא לא אמר לנו כלום. זה ביטוי. אבל כיוון שיש אנשים שלא מבינים, הוא כתב שתי אגרות כדי להסביר את זה. ועכשיו הכל שפיר. הוא בעצמו הסביר. אותו דבר מה שכתוב מה שכתוב בתנ"ך. אנחנו לא תמיד מבינים מה כתוב שם, כי זה כבר הרבה דורות עברו. מי שהיה חי אז הבין את זה. זה דבר ראשון, שהתורה שבעל פה זה לא המצאות של רבנים, אלא זה הפירוש האמיתי. זה דבר ראשון, שנוגע לכל התורה שבעל פה, ולכל דרשות חז"ל, וכו' וכו' וכו'. דבר שני, עבר הרבה זמן ושכחנו שזה הולך יחד. גבורת הגוף וגבורת הנשמה. מתי זה היה בפעם האחרונה? חשמונאים. שבאמת היו לוחמים אדירים, אבל הם היו כהניך הקדושים. הם היו, הייתה בהם קדושה וגבורה ביחד. אומר הרב ז"ל במגד ירחים ש ברק שבנשמת החשמונאים התפוצץ לניצוצות. כלומר, יש גיבורים לחוד ויש קדושים לחוד. על פי רוב הגיבורים אינם קדושים והקדושים אינם גיבורים. אבל בזמנים הקדומים זה הלך יחד. שניהם חיוניים. גם גבורת הגוף וגם גבורת הנשמה. הקדוש ברוך הוא ברא את הגוף, הוא ברא את הנשמה. נקודה. זה נכון. זה מפריע לחרדים לפעמים. לדעת שהנה יש גיבורים. יכול להיות. וכמוכן, יכול להיות שזה מפריע לחילוניים לראות שיש אנשים ירא שמיים וצדיקים. אמר בן גוריון, אתם הדתיים,
הפכתם את דוד המלך לזה צדיק. מה פתאום? דוד המלך זה גיבור, לוחם, וכו' וכו'. אקבנן, מה עושים את זה מצדיק שהוא קם באמצע הלילה להתפלל, הוא קם באמצע הלילה ללמוד תורה, מחלוקת אם זה ללמוד תורה או להתפלל. מעניין, זה אנחנו המצאנו שכתוב חצות לילה אקום להודות לשמחה, אנחנו המצאנו. זה לא פסוק. אלא, דוד המלך, הייתה בו גבורה וקדושה, גם יחד. הוא היה נביא. אין נבואה שורה, אלא על חכם עשיר, גיבור וענב. אמנם אפשר להסביר גיבור הכובש את יצרו, וזה ודאי נכון, אבל גם גיבור כפשוטו. הרי ההוכחה של חז"ל, שזה גיבור כפשוטו, ממשה רבינו, שהרים את הלוחות. והרים את הקורות במשכן, שהיו קורות מאוד מאוד כבדים, הוא הרים אותם. אז משה רבינו היה גם גיבור בגוף, גם אהרון הכהן. אהרון הכהן שהניף את הלווים, כלומר הרים את הלווים תנופה, מעלה מטה, קדימה אחורה, ימינה שמאלה. 22,000 נביאים הגנו, היה גיבור. כך כל גדולי עולם. אז היו גם גיבורי גוף וגם גיבורי נשמה. שלא לדבר על שמשון, שהיה כזה צדיק עליון. איך אני יודע שעתניאל בן קנז היה אדם רוחני? כי כתוב שהייתה עליו רוח הקודש. רוח הקודש זה לא דבר של מה בכך. אולי היום יש פיחות ברוח הקודש, כן, אדם מחלק איזה, לא יודע מה, איזה סגולה, איזה פטנט, וזה נקרא רוח הקודש. רוח הקודש זו מדרגה עילאית. הייתה לו רוח הקודש. אמנם הרמב״ם מסביר במורה נבוכים שרוח הקודש של השופטים זה אדם שמתעורר לעשות מעשה גדול, כגון להציל עדת צדיקים מעדת רשעים. נכון, זה לא סותר. היה לו רוח הקודש, הוא השתמש בזה. דוד המלך ודאי הגיבור, מה זה? סיפורים שלמים. התחיל מגוליאת, והוא לא היה צדיק עליון. אשר
השם דיבר בי, מילתו הלשוני. כלומר, הוא היה נביא. הוא היה אחד ממחת נביאים. כלומר, פעם זה הלך יחד. ועכשיו, זה שוב צריך ללכת יחד. זה לא אומר שעכשיו כל תלמיד ישיבה ילך לכושר וכו' וכו'. אבל כלל ישראל כן. כלל ישראל הוא צריך גבורת הגוף, צבא, כלכלה, ארגון, פוליטיקה וגבורת הנשמה. בלי נשמה הכל ייפול, אבל בלי, גם בלי גוף הכל ייפול. לא רק שזה לא סותר, אלא זה הולך יחד. גם אברהם אבין היה גיבור, הלך למלחמה נגד 5 מלאכים, וזה אברהם אבינו שהיה קורא בשם השם. זה אותו בן אדם. לכן, זה באופן עקרוני. יש שאלה, איך הדרשות של חז"ל מתיישבות עם הפסוקים? זה דיברנו בהתחלה. אבל השאלה העקרונית היא, או שהוא גיבור גופני, או שהוא גיבור רוחני. לא נכון. יכול להיות גם וגם. הוא גם צריך להיות גם וגם. צריך להיות. זה משלים אחד את השני. אז לפעמים כתוב על גבורה רוחנית, וחכמים משלימים לגבורה גשמית, כמו משה רבינו שהיה גיבור, או אהרון שהיה גיבור. ולפעמים כתוב על גבורה גופנית, וחכמים משלימים על גבורה נפשית. ולפעמים כתוב שניהם. ולפעמים לא כתוב אף אחד. נכון. זה לא עקרונית, זה לא סותר, זה משלים. והשלמה הזאת הולכת ומפלסת את דרכה לאיתה. זה כתוב אצל הרב קוק בהמון המון מקומות. בגלות הייתה חולשת הגוף. זה בכוונה. כי צריך להגביר את הרוחניות. אבל עכשיו שיש שיבת ציון ובניין הארץ, צריך שוב להקים לתחייה את הגבורה הפיזית. שניהם חשובים. גבורה מעשית וכולו. וזה נעשה. פעם היישוב הישן, הם היו אנשים חלשים, רזים, חולים, אור על עצמות. עכשיו ברוך השם, סמכו בארץ ישראל, דורות חדשים, של גיבורים, וכולו, ברוך השם. אותו בחור, הוא חייל קרבי, ואותו בחור, הוא למדן גמרא. זה לא סותר. לא רק זה לא סותר, אלא זה משלים. פעם הודיעו ברדיו על קצין שעשה איזה דבר עצום. בקצין הזה הוא היה
תלמיד בישיבה. אחרי כמה ימים הוא הגיע לישיבה, ועמד בפחד ורעדה בפני הרב דוד כהן, לשאול איזה שאלה. זה אותו בן אדם. דוד, עדינו העצני. הוא היה עדין, והוא היה קשה כעץ בקרב. זה אותו בן אדם. יש הספד של הרב סעודה באור בנתיבות ישראל, חלק ב', על דוד רזיאל, מפקד האצ"ל, שהיה תלמיד מרכז הרב בזמן הרב קוק. זה אותו בן אדם. ואז הוא היה באמת למדן, למדן רציני מאוד מאוד. יחד עם זה, נעשה מפקד האצ"ל. אז מה? טוב, וכן, ענינו לשאלה הכפולה. א', זה לא כתוב, לא הכל כתוב, לא חייבים לכתוב הכל, והשאלה העקרונית, גיבור חומרי או גיבור רוחני? שניהם. טוב, יש עוד טיפה זמן, נראה עוד שאלה. איך ראוי שיתלבש בחור ישיבה? מכנסיים קצרים או ארוכים? חולצה קצרה או ארוכה? סנדלים או נעליים? קודם כל, זה לא חשוב. לא אמרנו שלא צריך לענות על זה, אבל לא. לא לעשות מזה עניינים. כתוב הגמרא שבת, קוף ממה, קוף ממה, בערך. למה תלמידי חכמים שבבבל מצוינים, הולכים עם בגדים מאוד מאוד יפים, לעומת תלמידי חכמים שבארץ ישראל? כתוב כי הם לא בני מקומם, לא מכירים אותם, אז הם צריכים מדים. אבל תלמידי חכמים שבארץ ישראל מכירים אותם, יכולים להיות לבושים פשוט יותר. יחד עם זה, לא צריך להגזים בכיוון השני. צריך, אומר הרב, הרמב״ם בפרק ה', של הלכות דעות, בגדים בינוניים ממוצעים. לא סמרטוטים ולא מפוארים. בינוניים נעים. ככה צריך להתלבש כל יהודי, וכל תלמיד ישיבה, שגם הוא יהודי. בגדים בינוניים נעים. לא מלוכלך, לא מרושל. יפה, מסודר. נכנסיים קצרים או ארוכים? ודאי ארוכים. נכנסיים קצרים זה לא מכובד. אמנם בצבא הבריטי הלכו עם נכנסיים קצרים, בסדר, אז היום לא, זה לא מכובד. ילד קטן, בסדר, ילד קטן. אבל אדם מבוגר, ודאי לא. לא צריך מכנסיים קצרות. הוא לא יעמוד ככה בחברה מכובדת. חולצה קצרה או ארוכה? אישה ודאי צריכה חולצה ארוכה. איש, זה לא חובה, אבל זה ראוי.
כמו שאומר הרמב״ם שם, והלכות דעות פרקה, תלמידי חכמים לא יגלו טפח מגופם. אמנם אנחנו לא תלמידי חכמים, אז איך אנחנו מה מתנסים להתלבש כמו תלמידי חכמים? זה לא ככה. יש דברים שאדם לא צריך להתנסה ולהתנהג כמו תלמיד חכם, ויש דברים שכן. בגדים צנועים, בשביל זה ראוי שכל אחד יהיה תלמיד חכם. ולכן ראוי ללכת עם חולצה, עם שרוולים ארוכים. קל וחומר, שליח ציבור. מי שהיה שליח ציבור, והשרוולים שלו היו מקובלים, רבנו הרב סיודה היה מושך לו את השרוולים, כדי שיהיו ארוכים. היה אומר, מה זאת אומרת? הולכים ברחוב, רב ורבנית. הרבנית יש השרוולים ארוכים והרב לא. מה זה? הוא גם חייב להיות צנוע. לכן אי אפשר להכריח שרוולים ארוכים, כי זה גם מכובד, שרוולים קצרים, אבל ראוי שרוולים ארוכים. אגב, השאלה הזאת לא נשאלה, אבל היא מאוד חשובה. לא ללבוש בגדים צמודים. לא גברים ולא נשים. כי בגד צמוד, שמתלבש על צורת הגוף, הוא לא נחשב כיסוי. כי הרי הוא לא מסתיר את צורת הגוף. זה נאמר לגבי חולצות T, וזה נאמר לגבי נכנסי ג'ינס או אחרים שלא יהיו צמודים, שיהיו רחבים. מה עוד היה כתוב פה? חולצה קצרה ארוכה, סנדלים או נעליים. אפשר גם גם זה וגם זה. סנדלים, זה מכובד. אבל עם גרביים. קל וחומר בתפילה. אגב, המשנה ברורה, השולחן ערוך אומר, שלתפילה צריך בגדים יפים. לא, לא, לא. שלתפילה צריך בגדים מיוחדים לתפילה. טוב. זה לא. ללבוש בגדים מיוחדים לתפילה. הרמ"א מוסיף שבתשעת שלום צריך בגדים מקושטים לתפילה. כתוב שם, בתפילה צריך בגדים מיוחדים, כמו הכהנים. הכהנים לא נכנסים לבית המקדש עם סתם ככה בגדים. אין להם בגדים יפים, מיוחדים. ותפילה, כמו בית מקדש, צריך בגדים מיוחדים. וכשזה לא מלחמה, אומר הרמ"א, כמו בימינו, צריך בגדים מפוארים. זה מסובך. מה, האדם יסחוב יחד איתו עוד בגדים? מסובך. יעשה מה שהוא יכול. יסדר יפה את הבגדים שלו, לא יודע.
מה שהוא יכול. הוא הולך בסנדלים בלי גרביים לתפילה, ילבש גרביים, ישמור גרביים בכיס. הרב ציודה היה מעדיף שנהיה לבושים כמו החרדים. כמו החרדים. עם כיפה שחורה, וכן הלאה. שלא לשנות ממנהג אבותי. טוב. זה לא דבר כל כך פשוט. היה מעדיף שנלך עם כיפה שחורה. היה מעדיף שתלמידי חכמים ילכו עם מעיל ארוך. באמת, יש תלמידי חכמים, תלמידי הרב ציודה, הולכים עם מעיל ארוך. הרב צוהר. לא הרב צוהר שלנו. הרב צוהר הגדול. גם שלנו גדול, אבל השני יותר גדול. הולך עם מעיל ארוך. הרב דוב ליאור, תלמיד חכם גדול, הולך עם מעיל ארוך. אבל הוא לא הכריח. יש גם הרבה תלמידי חכמים, תלמידי הרב ציודה, הולכים ממעיל קצר. למשל, הרב ציטאו, למשל, מעיל קצר. הרב דרוקמן, ועוד ועוד. למה? אי אפשר. פעם הייתי נוסע בחוץ לארץ, 3 פעמים בשנה, לדבר על עלייה לארץ. והיו שם גם בציבור תמיד, חרדים או לא חרדים, אבל התרגלו לזה שרב יש לו כובע. קניתי כובע, לבשתי כובע. לא יכולתי לעמוד בזה. הרב צוקרמן היה עם כובע. אני רואה בסוף גם הוא נשבר. לא יכול להיות עם כובע. אני לא יכול. מה, אני אלך עם כובע? אני אלך עם עניבה? מה עניבה? עניבה זה איסור דאורייתא בבני עקיבא, עניבה. איך שאחרת עניבה? טוב, כל אחד יעשה כפי כוחו. אבל היה מעדיף כיפה שחורה. אני הולך עם כיפה סרוגה, כי זו הכיפה שהולכים בה לוחמי צה"ל, ירא שמיים. אמנם יש גם לוחמי צה"ל, ירא שמיים, עם כיפה שחורה, זה נכון. אבל רובם עם כיפה סרוגה. אז אני מזדהה עם לוחמי צה"ל. זה גם מעלה. אבל הוא העדיף כיפה שחורה. יש תלמידים של הרב ציודה הולכים מכיפה שחורה. הרב ציטה. הרב צוקרמן. אבל סרוגה, שחורה סרוגה. הרב שטרנברג, גם. אם אני לא טועה. אבל הוא היה מעדיף שנלך לבושים כמו שהיו כל הדורות. אבל הוא לא עשה מזה עניינים, באדרבה.
הביא את הגמרה הזאת משבת קוף תלמידי חכמים בארץ ישראל מצוינים. פעם הייתי נכנס כל שבוע לרב הגאון, הרב יצחק ישראל אריאלי, בעל עיניים למשפט, לשאול אותו שאלות הלכתיות. הייתי מכין רשימה 30 שאלות, היה עונה מאוד מהר, לקח רבע שעה, תודה רבה הרב. אמר לי, מה זה שאני הולך בלי מגבעת? אמרתי, מה זה שייך מגבעת? אני, אומר לי, רב בלי מגבעת? אמרתי, אבל אני רב בקיבוץ, מי הולך בקיבוץ עם מגבעת? אמר, אולי יהיה פה מישהו שלא יודע שאתה רב בקיבוץ, ויראה אותך בלי מגבעת. טוב, לא בגלל זה אני הולך עם מגבעת. היה לי ברט המפורסם. שמתי ברט לפני שנכנסתי אצלו. הורדתי אחרי שיצאתי משום כבודו. מה, אני אלך עם ברט? פעם כולם הלכו עם ברט, אבל עכשיו לא. אם כן, דיברנו על הבגדים. בגדים בינוניים נעים. יש כזה ויכוח. ג'ינס. מותר ללכת עם ג'ינס, אסור ללכת עם ג'ינס. זה בגדים. אולי זה לא מכובד. אדם מכובד לא הולך עם ג'ינס. יכול להיות. אז אם זה ככה, לא צריך ללכת עם ג'ינס. היו ישיבות גבוהות שחלק מהרמים הלכו עם ג'ינס בכוונה כדי להראות שהם סחבק קרובים לחבר'ה. זה לא נימוק. צריך להיות קרוב מתוך אהבה ואחווה ושלום ובריאות, לא מתוך בגדים. זה לא שייך. על כל פנים, מי שלך עם ג'ינס? לא ג'ינס צמוד. זה ודאי לא. אלא רחב. ודאי לא ג'ינס עם, איך קוראים לזה? עם טלאי, לא, עם חור, ועם לבן משופשף. זה לא מכובד. זה שטויות. ג'ינס, זה היה בגד עם מסר. אנשים עבדו קשה. עבודה פיזית קשה. והמכנסיים היו מתקלקלים. אז המציאו את הג'ינס, שהוא בגד חזק וזול. יפה מאוד, יפה מאוד. אבל עכשיו זה נהפך כבר לאופנה מבולבלת. שום דבר. וזה יקר. שכחנו לומר. צריך לקנות בגדים לא יקרים. בינוניים נעים. לא יקר. יש במכנסי ג'ינס עולה 600 שקל, לא יודע כמה. טורף. חבל על הכסף. יש אנשים רעבים. ואתה קונה בגדי יוקרה, נו באמת. אני קונה בגדים בחנות יד שנייה. סוודר, 2 שקל. סוודר, 2 שקל. חולצה, 2 שקל. מכנסיים, הכל 2 שקל. לפעמים רק שקל אחד. כיפה זה לא, זה מיוחד.
אמור לי מה כיפתך, אומר לך מי אתה. אבל אפשר גם לקנות, אין איסור דאורייתא, לקנות כיפה ביד שנייה. חבל, יש שם בגדים חדשים. חדשים לגמרי באריזה. איך זה יהיה לשם, אני לא יודע. אולי מישהו קנה והתחרט, אולי קיבל מתנה והוא לא מעוניין, אולי עודפים של חנויות של צדיקים, אני לא יודע. טוב, מה השעה? טוב, דיברנו כבר יותר מדי. עד כאן היום. ברוכים תהיו.